דני. עמרי. אלעד. מעיין. אחרי שהמשפחות הישראליות היו ספונות בביתן בחג הסוכות בשנה שעברה, היום הן ניצלו את הזמן לטייל ברחבי הארץ. אנחנו לא בבית, לא בין ארבע קירות, יצאנו למרחבים הפתוחים, רצינו שהילדים יראו קצת טבע, הבאנו אוכל, הבאנו משחקים, מה יותר טוב מזה? הן מאוד עצובות דרך אגב. כי נועה קירל ומרגי נפרדו, והן לא יודעות מה לעשות עכשיו. ממש. אני אכלתי שיבוד, אני אכלתי שיבוד. לפי רשות הטבע והגנים, כ-120 אלף מטיילים פקדו בחג הסוכות את שמורות הטבע והגנים הלאומיים. החצבים פורחים, השמיים לאט לאט מעוננים, יש ציפורים נודדות וזה הזמן לצאת החוצה, הכל תחת הזמנה ותו סגול, אין צורך בתו ירוק. אין סגר ואפשר לעשות מה שבא לנו. אנחנו הולכים למים הלוכלכים. משפחות רבות טיילו היום באתרים, כאן למשל בעין חמד, האתר היה כמעט בתפוסה מלאה. הבדל מדהים, חיכינו לזה כל כך הרבה, וסוף סוף, האמת שהגענו לכאן בטעות, בפוקס, ונהנים מכל רגע. הבדל מאוד מהותי בין זה שמשתגעים המסכים בבית, ופתאום מתמכרות לאייפד וטלוויזיה, ופה אפשר להתמכר לנחל. ויש רודי! יש! הם רואים אותך עכשיו, מה שלום. אתה אומר? יש, שלום! למרות זאת, בגלל מזג האוויר החם, נרשמה כמות קטנה יחסית לכמות המטיילים שפוקדים את הפארקים ויערות קק"ל בחג. הם נהנים, הם יוצאים, הם מבלים, יש להם, הם יכולים לנוע בחופשיות, לא להיות סגורים בבית כל כך הרבה זמן. כיף, כיף לטייל בטבע, לראות את כל הנופים המדהימים, את כל המקומות המדהימים שלנו בארץ. שלום! איזה כיף לנו ביערות קק"ל, נכון? מתי באתם לפה? בבוקר! מהבוקר אתם פה? מ-11 בבוקר. לטייל בשמורת הטבע, להראות התאומים ולשמור על החיות. ולמרות מזג האוויר החם, המטיילים המשיכו להגיע. ברשות הטבע והגנים מצפים למטיילים רבים בתקופת החגים. חג שמח!